אז יאללה, אנחנו יכולות להכין פולנטה, אבל מתירס טרי, עם שמנת וחלב וחמאה ופרמזן, ופטריות. קיצור, יהיה טעים. ניקח קלחים אבל טריים, ונחתוך אותם. לא עד הסוף, כדי שיהיה לנו רק את התירס. אוקיי. ואת כל הטוב הזה אנחנו נעביר תכף לסיר עם שמנת וחלב. אני שופכת כאן חלב ושמנת מתוקה לסיר שלנו. ניתן לו גם קובייה של חמאה. נביא את זה לרתיחה ונוסיף את התירס. מעולה. בואי נעביר את התירס כבר לסיר, שיצא למסע שלו. אז הוא ילך עכשיו להתבשל עם החמאה והשמנת. בואו נעשה לנו גם פטריות מוקפצות, שיהיה לנו טעים מעל הפולנטה. תראי לי איך את מקלפת. קלפת אותן, פטריות לא שוטפים, מורידים חתיכה מהרגל, אפשר להוריד את כולם, אבל חבל. ובצורה כזאת אני קולפת אותן. כן. ויש לנו פטריות. אז אנחנו עכשיו נתחיל לחתוך את הפטריות ונתגן אותן שיהיה לנו לפולנטה. פטריות מוקפצות עם חמאה, שמן זית. ככה בכיף. בנדיבות. בנדיבות, לפנק. ובואי נוסיף גם חמאה. זה שטוח, זה לא... יש לנו חמאה, תכף נוסיף את הפטריות. יאללה, נקפיץ לנו את הפטריות. ואנחנו נעבור כבר לפולנטה, נטחן אותה. נפנק את זה עם... נפנק, נוסיף לנו פרמזן. ויש לנו ארוחה מושחתת, טעימה. יאללה, עכשיו אני טוחנת את התירס. בואו נוסיף פלפל שחור ועוד מלח. והפטריות שלנו כבר תכף מוכנות. זהו, סיימנו לטחון את הפולנטה, פטריות מוכנות, ואפשר כבר להעביר לצלחת. המרקם שונה בגלל שזה תירס? המרקם שונה וגם הטעם, כן, לגמרי. הכי טעים טרי. טוב. אז זהו. אז שוב, אני יכולה לחכות אפילו עוד קצת שהיא תסמיך, אבל okay. אני אוהבת את המרקם הזה. כן. יאללה, פטריות, לפנק. מעל כל זה נשים קצת פרמזן, ככה שיהיה לנו. וככה. יאללה. בתיאבון יקירתי. תקשיבי, אורנית. וואו.